שלום וברוכים הבאים לעוד פודקאסט של המכון למחקרי ביטחון לאומי. היום נדבר על הפריימריז הדמוקרטיים לנשיאות ארצות הברית ועל המשמעויות שלהם לביטחון הלאומי של ישראל. אני רותם אורג, חוקר ארצות הברית במכון, ואיתי נמצאים השגריר דן שפירו, שגריר ארצות הברית בישראל לשעבר וחוקר אורח בכיר במכון. בוקר טוב דן. בוקר טוב. ודוקטור מיכל חתואל רדושיצקי, חוקרת ישראל ויהדות התפוצות במכון. בוקר טוב מיכל. היי. אז שנת הבחירות בארצות הברית בעיצומה, הנשיא המכהן דונלד טראמפ כבר בשיא המרוץ שלו לכהונה שנייה, זמן שהמפלגה הדמוקרטית רחוקה מלהכריע מי יהיה המועמד שיתמודד מולו בנובמבר. שלוש מדינות כבר הצביעו בפריימריז ועדיין לא מסתמן מועמד ודאי. דן, איך בעצם נראה שדה המועמדים כרגע? יש עדיין לפחות שבעה מועמדים עדיין במרוץ, אבל בוא נגיד חמישה רצינים. ברני סנדרס, כנראה הוא המוביל, קורא לעצמו סוציוליסט דמוקרטי, מאוד שמאלני אפילו במפלגה הדמוקרטית, מאוד מתרכז בביטוח בריאות לכל אזרח, הוא מאוד תוקף את התעשיות המושחתות, מה שהוא קורא להם, רוצה לתת לכל אזרח חינוך בחינם באוניברסיטה. כנראה יש לו תמיכה חזקה מפעילים צעירים שרוצים איזושהי מהפכה פוליטית בארצות הברית וגם במפלגה הדמוקרטית מול הממסד הדמוקרטי. אפילו הוא תקף לאחרונה בציוץ, בחשבון הטוויטר שלו, הממסד הדמוקרטי. גם יש ג'ו ביידן, סגן הנשיא לשעבר, הוא יותר מתמקד בהחזרת ארצות הברית למשהו נורמלי, אחרי התקופה החריגה של נשיא טראמפ, יותר מתון, אבל יש חשש שאולי הוא לא מרגש את המצביעים הנדרשים לבוא לקלפי. גם יש ראש עיר ניו יורק לשעבר, מייק בלומברג, מיליארדר, שעכשיו נכנס מאוחר למרוץ ומנסה להיות בניגוד לסנדרס כבן אדם יותר מתון, יותר מרכזי, או פעם היה הוא רפובליקני אפילו. וגם יש ראש עיר לשעבר של סאוט בנד אינדיאנה, צעיר, פיט בוטיג'ג', פנים חדשות, צעיר, ומנסה לייצג שינוי בדורות. וגם יש אליזבט וורן, סנטורית ממסצ'וסטס. כמו סנדרס, היא נלחמת בעד אנשים מן השורה, זה איך שהיא מייצגת את עצמה. ובינתיים סנדרס מוביל, אבל זה עוד לא נגמר. אחרי רק שלוש מדינות, ביידן יש לו סיכוי לנצח בסאוט קרוליינה, המדינה הבאה בפריימריז, וגם יש סופר טוזדי בעוד שבוע. אז אני חושב שנתחיל לדעת אם סנדרס מתקרב לניצחון סופי, או אם זה ייקח עוד הרבה שבועות. אוקיי, ואם אנחנו רגע מנסים לסרטט את השיקולים של בוחרים בפריימריז, אז כולנו זוכרים את האמירה של קלינטון מ-92, it's the economy stupid, הפריימריז באופן ספציפי, זה יותר מדיניות פנים ופחות מדיניות חוץ, ובכל זאת יש תחושה שכיוון שמדובר בנשיאות כל כך חריגה של הנשיא טראמפ, יש פה עוד שיקולים שהם לא רק שיקולי פוליסי כאלו אחרים. אז אם אתם יכולים לנסות לסרטט אותם ולהצביע עליהם, אז נראה לי שזה דיון ששווה לדבר עליו. ממה שאני ראיתי, מה שמביא אנשים לקלפי, שזה הדמוקרטים בשונה לרפובליקנים, זה נושאים של התחממות גלובלית, ביטוח בריאות שדן דיבר עליו, הגבלת נשק, וזה תורגם, אני קראתי בעברית, יחסי גזעים, אני מניחה שהתרגום הוא race relations. אני חושבת שאלה נושאים שונים. מה שאני ראיתי מאוד מעניין, זה שכל הנושאים באופן כללי פחות מביאים רפובליקנים לבוא להצביע, ובגלל, אפשר להבין, אפשר לפרשן את זה ככה, שבגלל שהדמוקרטים היום כל כך רוצים להחליף את מה שקיים, אז בכל הנושאים שמדורגים, מדורגים יותר גבוה על ידי הדמוקרטים,
וספציפית, הפער בין דמוקרטים לרפובליקנים קיים בנושאים שציינתי. אבל אני חושב מה שמאחד את כל המצביעים במפלגה הדמוקרטית כיום, זה לא נושא ספציפי, זה הצורך שהם חשים לשנות את הממשל, לזרוק את טראמפ, למנוע מקדנציה שנייה של טראמפ. זה הבאזוורד החדש של הבחירות, האלקטביליטי. אלקטביליטי, והם מחפשים המועמד שיש לו או יש לה את הסיכוי הכי גבוה לנצח את טראמפ. ובהקשר הזה אולי שווה לציין שברני סנדרס, שעכשיו נראה כמו פרנד ראנר, אחד הביקורות עליו זה בנושא הזה. אם הוא לא צריך להתמודד מול טראמפ, אז האם באמת יש לו סיכוי. לעומת מועמד כמו מייק בלומברג, למשל, שטום פרידמן יצא במאמר מאוד מפרגן בניו יורק טיימס, שהוא בעצם האיש הנכון, בזמן הנכון, שיש לו איזשהו סיכוי להחליף את הממסד. כן, ולסנדרס היתרון שיש לו בסיס של תמיכה של אולי 25%, 30%, מאוד מאוד נאמנים אליו, ויש עכשיו 4 או 5 מעומדים אחרים שנלחמים על השאר, והוא יכול לנצח או לפחות להוביל רק עם ה-30%, בגלל שאף אחד אחר לא מקבל יותר מזה. ואף אחד בעצם הארבעה מועמדים האחרים, שכמו שאמרתם, פחות או מפצלים ביניהם את הקול המתון, אף אחד מהם לא מתכוון לוותר, כי כל אחד מהם יש לו בתורו תזה משלו, שמסבירה למה דווקא הוא electable. ביידן בא ומסביר, I'm electable, כי אני יכול להעביר מצביעי טראמפ שיתאכזבו ממנו, ובוטג'ג' מסביר, I'm electable, כי אני מייצג דור חדש של הנהגה וסגנון חדש של מנהיגות, ומייק בלומברג אומר, I'm electable, כי אני יכול to take on Trump במגרש הביתי שלו, אני הרבה יותר עשיר ממנו, אני ניו יורקי כמו, יש לנו את אותו סגנון ישיר, ולפעמים אפילו גם קצת ארסי, ולא נראה לפחות כרגע, באמת אנחנו צריכים לחכות לקראת הסופר טיוזדי, שאף אחד מהמועמדים המתונים מתכוון לפנות את המגרש. אז כמו שזה נראה כרגע, לפחות סנדרס הוא... דרך אגב, זה גם באופן כללי, ממה שאני קוראת, זה אווירה כללית גם בארצות הברית, שהיום הממסד הרפובליקני מאוד מאוחד מאחורי טראמפ, במיוחד אנחנו על רקע האימפיצ'מנט, שזה הגביר את התמיכה בו, אל מול מפלגה דמוקרטית, שהיא מן הסתם, באופן טבעי, מאוד מפולגת כרגע, ומחפשת מי שיוביל אותה, וכל אחד מושך לכיוון אחר. אבל מה שתיארת, רותם, זה מזכיר את הפריימריז במפלגה הרפובליקנית ב-2016. כשטראמפ לא היה אהוב, על ידי הרוב הגדול של רפובליקנים, אבל היו 16 מועמדים אחרים. הוא קיבל 20-25% תמיכה בפריימריז המוקדמים, והאחרים קיבלו 10, 15, 12, ואז הוא הצליח בלי תמיכה של הרוב. עכשיו, fast forward להיום, יש לו תמיכה, כפי שמיכל אמרה, מכל המפלגה. אוקיי, עכשיו בואו ניקח את הדיון היחסית רחב שעשינו עד עכשיו, ונצמצם אותו לפרספקטיבה שלנו בתור המכון למחקרי ביטחון לאומי, באופן ספציפי מדינת ישראל והדמוקרטים. הסוגיה הישראלית היא בכלל אישו בבחירות האלה? אני חושבת שבהחלט כן. בטח כשמסתכלים על הדמוקרטים, ובטח כשמסתכלים על שניים מהמועמדים הבולטים, שהם ברני סנדרס ומייק בלומברג, שניהם יהודים. יש לציין, הדבר הזה, כביכול, הקהילה היהודית הייתה יכולה מאוד להתגאות בו, אבל זה גם מלווה בהרבה מאוד חשש. אחד, בגלל שאם אחד מהם בסוף יצטרך להתמודד מול טראמפ, אז יש לנו את הסוציאליסט היהודי, או את המיליארדר היהודי. טייקון התקשורת, מוול סטריט. כן, וזה כל הטרופס האנטישמיים יכולים לבוא פה לידי ביטוי, וזה נושא אחד. והנושא השני זה ישראל. אם יש מועמד יהודי שהוא רץ לנשיא ארצות הברית, אז ברור שיש פה איזשהו דיון על ישראל, מה העמדה שלו לגבי ישראל. יש גם היום נגד סנדרס קמפיין שלם על זה שהוא לא מספיק משתמש ביהדות שלו, שהוא, וראיתי גם וגם, כלומר גם יש לו את היועץ לענייני
יהודים, אני חושבת שזה מוגדר, שיצא בווידאו מאוד מרגש, מקסים של 4 דקות, להסביר למה ברני סנדרס מאוד מחובר ליהדות שלו, ורואים אותו כן מדבר ברני סנדרס על הרקע היהודי שלו, ואיך זה משפיע עליו, ועל תיקון עולם, וכן הלאה. ואנחנו רואים גם בצד השני, גם יש התייחסויות למייק בלומברג, אני קראתי איתו רעיונות, שהוא מדבר על היהדות שלו, על סדר פסח, כן חוגג, לא חוגג, חוגג אצל אחותו, ובאיזה שפה. כלומר, הדבר הזה הוא מן הסתם נכנס, הוא מעניין. וגם בהקשר של ישראל, כל אחד מהמועמדים התבקשו לציין את העמדות שלהם לגבי ישראל, איך הם ינהגו למשל עם נושא השגרירות, איך הם ינהגו בנושא של ההצהרה האחרונה של פומפאו, של, שהוא אמר שמבחינת ארצות הברית, ההתנחלויות לא בהכרח violate את הדין הבינלאומי. ויש איזושהי ציפייה שכן, שהדמוקרטים שהמועמדים התייחסו לנושאים הללו. אני חושב שהעניין של ישראל, או יחסים עם ישראל, הם לא כל כך, הוא לא כל כך מרכזי בפריימריז. רוב המועמדים מסכימים על הדברים הגדולים בזה. תומכים בלגיטימיות ובביטחון של ישראל. תומכים בסיוע הצבאי של ארצות הברית לישראל. תומכים, מאוד תומכים בפתרון שתי מדינות לשני עמים, לסכסוך ישראלי-פלסטיני ומאמץ פעיל של ארצות הברית כדי לקדם את זה. וגם מאוד מתנגדים ל... תוכנית טראמפ, תוכנית המאה, כי זה לא נראה כמו פתרון שתי מדינות, וגם מתנגדים לסיפוח חד צדדי שעכשיו הבא לפרק. סיפוח חד צדדי, אני יכול להבין את ההתנגדות שלהם, אבל מה, ברמה הכי בסיסית, מה ההתנגדות שלהם לתוכנית טראמפ? חוץ מזה שהשם טראמפ נמצא עליה. שקודם כל, זה לא נראה כמו פתרון שתי מדינות, כפי שאנחנו הבנו את התפיסה. לראשונה, טראמפ משתמש בביטוי שתי מדינות בתוכנית שלו, אף על פי שנתניהו לא משתמש באותו ביטוי. אבל מה שנקרא בתוכנית טראמפ שתי מדינה פלסטינית, זה לא, זה קנטונים נפרדים, בלי, זה אוטונומיה מוגבלת תחת שליטה ישראלית כללית, ואין סיכוי שפלסטינים ישתתפו בביצוע של התוכנית הזאת, אז החלופה היחידית היא סיפוח חד צדדי, ויש סיכוי שזה יקרה אפילו בחודשים הקרובים. אני חושב שרוב המועמדים הם מביעים את התמיכה בישראל שלהם ולשתי מדינות בצורה מסורתית, אבל סנדרס הוא מאוד, הוא מביע יותר ביקורת לממשלת ישראל ולפעמים לנתניהו עצמו. הוא שם דגש חזק יותר על זכויות לפלסטינים. הוא יותר מוכן לשקול איזה שינוי לסיוע האמריקאי, אולי איזה תנאים על הסיוע. על הסיוע. הוא הודיע היום בבוקר שהוא מתכוון להחרים את כנס איפאק בוושינגטון. כן, כן, וזה חדש. הוא לא הלך לכנס איפאק בעבר, אבל הפעם הוא אמר דווקא שהוא לא יבוא, בגלל שהוא מתנגד לאיך שאיפאק מערך מנהיגים, הוא לא אמר איזה מנהיגים, שפוסלים זכויות פלסטינים. הוא גם, אולי שווה להגיד שהוא גם התנה את ההישארות של שגרירות ארצות הברית בירושלים בכביכול התנהגות טובה של הישראלים. כלומר, אם ישראל לא תספח, אם ישראל לא תרחיב התנחלויות, אז השגרירות תישאר בירושלים. כן. אבל אין ספק, אפילו אם זה לא נושא כל כך מרכזי בפריימריז, טראמפ ינסה, כפי שמיכל אמרה, להביא את העניין של ישראל ותמיכה החזקה שלו בישראל, לעומת מה שהוא יגדיר כתמיכה פחות חזקה של המועמד הדמוקרטים בישראל, לקמפיין בנובמבר. יש עוד שאלה חשובה בנושא הזה, זה אם נתניהו ישרוד וימשיך לכהן כראש הממשלה, האם טראמפ יצליח לגייס אותו להשתתף בקמפיין שלו. יש כמה דוגמאות איך שטראמפ
עזר לנתניהו בקמפיינים שלו, קמפיינים המרובים שהיו לנו בשנה האחרונה. נכון. ואני מניח שטראמפ יצפה שבחזרה נתניהו יעזור לו בקמפיין שלו, וזה יהיה מאוד קשה לנתניהו לסרב. נכון. ואם הוא יסרב, זה עשוי בתורו להתרגם לאיזושהי פעולה או מדיניות קצת פחות חיובית ממה שהתרגלנו אליה עד עכשיו. אני ספציפית רוצה שנעמיק בזרמים היותר קיצוניים במפלגה הדמוקרטית. אני בכוונה משתמש במילה הזו, שאנחנו שומעים עליהם יותר ויותר בשנים האחרונות, שקושרים בין הסיוע הביטחוני לישראל ובין שיקום רצועת עזה, שהם מאוד מתנגדים להפעלת הכוח הישראלית. בחלק מהמקרים, אנחנו יודעים גם שיש שתי חברות קונגרס דמוקרטיות שבמוצהר תומכות בתנועת ה-BDS. ותומכות בברני סנדרס. למרות שהוא אומר שהוא לא תומך ב-BDS. נכון, אז השאלה הגדולה פה היא בעצם מה, איפה עומד הקשר בין סנדרס, לצורך העניין, שהוא אמנם מאוד ביקורתי, אבל הוא גם אומר, אני 100% פרו-ישראלי. בסך כל העמדות שלו הן לא יותר מדי מפתיעות או מהפכניות, ולעומת באמת אותן חברות קונגרס או ארגונים שמזוהים איתם ומתפסים בפרספקטיבה של ביטחון לאומי כיחסית קיצוניים. איפה עומד הקשר הזה בעצם? אני חושבת שזאת שאלה מעניינת. כמו שדן אמר, הוא חד משמעית לא תומך ב-BDS, אבל הוא כל הזמן מתנה את המשך התמיכה בישראל במדיניות אחרת ממה שיש היום במדינת ישראל. הוא גם אומר באופן מאוד מאוד בוטה שהוא לא תומך בממשלה הגזענית שיש היום בישראל, הוא תומך בעם הישראלי, הוא אומר את זה, אבל תמיכה בישראל לא חייבת להשתמע לתמיכה במדיניות של הממשלה הנוכחית. והוא כל הזמן מבהיר את זה. עכשיו, גם בדבריו, הוא כל הזמן מתייחס לעם הפלסטיני ולצדק שצריך לעשות עם העם הפלסטיני. בעיניי, ההתייחסות החוזרת הזאת לצדק היא התייחסות בעייתית, כי בסוף לא יהיה פה צדק, אין פה צדק. הצדק, מבחינתנו צדק זה דבר אחד, מבחינתם צדק זה דבר אחר, וזה מאוד קשה להכניס את המילה צדק לתוך המשוואה הזאת. אפשר לדבר על הסדר, אפשר לדבר על איזשהו פתרון, אבל צדק כנראה שלא יהיה. נכון, בעיקר כשגם כל הסכסוך הזה הוא רצוף בשיקולים אסטרטגיים, ביטחוניים, כלכליים, שיקולי ריאל פוליטיק, שאנחנו מפרשים אותם באופן אחד, הפלסטינים מפרשים אותם באופן אחר. ועכשיו, כשסנדרס רץ בפריימריז, הוא לא מתכוון להשקיע את הזמן וההון הפוליטי שלו בלהסביר למצביעים על השיקולים האסטרטגיים של ישראל והפלסטינים, אלא באמת נוח לו לדבר יותר על סוגיות פנים. סימן השאלה הגדול, ואני באמת תוהה אם אנחנו יכולים לנסות ולענות עליו בשלב יחסית מוקדם, זה האם זה צפוי להשתנות. האם באמת בהינתן שסנדרס יהיה המועמד, הסוגיה הישראלית עוד תישאר כסוגיה שיחסית בשוליים בתוך השיח הדמוקרטי? אני חושב שזה עדיין יהיה בשוליים בפריימריז. זה פשוט לא עניין כל כך מרכזי לרוב המצביעים בפריימריז. הם מתמקדים בטראמפ, הם מתמקדים בענייני פנים, מתמקדים בכלכלה, בחינוך, בפיתוח בריאות. ויש קבוצות קטנות, אולי עם הרגשות חזקות, אבל יחסית קטנות שמתמקדות בסוגיה של ישראל. אבל בנובמבר, בין סנדרס לטראמפ, כן, אני מצפה שזה יחזור. מה שסנדרס מביע זה אולי באופן יותר תקיף, עם ביקורת קצת יותר חריפה. מושג שאני חושב שמשותף להמון הדמוקרטים, שזה כפי שמיכל אמרה, אפשר לתמוך בישראל, לתמוך בלגיטימיות וביטחון שלה, בלי לתמוך בכל מדיניות. והכי חשוב זה לשמור על האפשרות להגיע לפתרון של שתי מדינות. למה? כי מה שמייחד את ארצות הברית וישראל זה אינטרסים משותפים, אינטרסים אסטרטגיים, כל הבעיות ואיומים שיוצאים במזרח התיכון, אבל גם ערכים משותפים. והחשש שאם האפשרות
להגיע לפתרון שתי מדינות תעלם לגמרי, לחלוטין, אז תעלה את השאלה אם ישראל תהיה או דמוקרטית או יהודית, אבל לא שתיהן. ואם היא לא שתיהן, אז הערכים משותפים הם מאוד מאוימים, וגם היחסים בין המדינות. אני הייתי מבקשת גם, אם אפשר, אולי זה קצת מאוחר בשיחה, אבל בכל זאת להתייחס לשאלה שלך מגישה קצת, או מפרספקטיבה קצת יותר רחבה, ובכלל כל הדיון שאנחנו מקיימים פה על הבחירות בתוך המפלגה הדמוקרטית, אולי כדאי פה לציין שרוב יהדות ארצות הברית בוחרת במועמד דמוקרטי. בדיוק הייתה השאלה הבאה שלי. הגדלתי את המאוחר. מצוין. אז לאור הסקרים שיש לנו הרבה מאוד שנים, מצביעים על כך ששיעור ההצבעה של יהודים במפלגה הדמוקרטית עומד על כ-70%. ויש מי שמציין גם שבבחירות האחרונות נגד אל מול טראמפ התמיכה של היהודים במועמדת הדמוקרטית עלה אפילו על 70% ואפילו יותר התקרב ל-80%. עכשיו מעניין מאוד בעיניי לראות מה קורה סביב הבחירה עצמה כשיהיה מועמד דמוקרטי בקול היהודי בגלל הקמפיין המסיבי שטראמפ מנהל אפשר להגיד, סוג של על גבו. על גבה של מדינת ישראל. או על גבה של הקהילה היהודית בארצות הברית. פעם אחת בזה שהוא התייחס לג'קסדוס, שהקול היהודי עובר מהמפלגה הדמוקרטית למפלגה הרפובליקנית. פעם שנייה הוא התייחס לזה שיהודים שמצביעים למפלגה הדמוקרטית הם דיסלויאל, אוקיי? לא נאמנים. תוך כדי, וזה... יש פה בסמנטיקה איזושהי אמירה מעניינת, הוא אמר דיסלויאל, אבל הוא לא אמר דיסלויאל to whom. למה? בדיוק. האם דיסלויאל למפלגה, דיסלויאל לארצות הברית, דיסלויאל לנשיא או דיסלויאל לישראל? ובסוף, בסוף הוא הביא, אחרי שבאמת ביקרו אותו לעניין הזה, אז הוא אמר לא, דיסלויאל לישראל. כלומר, מי שמצביע דמוקרטים לא מספיק אוהב את ישראל. שזו בפני עצמה אמירה שהיא באופן מובלע קצת אנטישמית. לא שהנשיא הוא אנטישמי, אני ממש לא חושב שהוא אנטישמי. שהוא מצפה שיהיה דואל לויאלטי. עצם הציפייה של היהודים תהיה דואל לויאלטי, היא בעייתית מאוד. וגם בכנס של ה-Israel American Council, IAC, גם שם הוא התייחס לקול היהודי כמי שברור שהיהודים יתמכו בו, בגלל שהיהודים אוהבים עושר, והפוקהונטס או מישהו התייחס, המועמדת מהמפלגה הדמוקרטית, תמסר את אותם על העושר שלהם, מיסים וכן הלאה. ולכן יהיה מאוד מעניין באופן כללי לראות מה קורה עכשיו עם הקול היהודי. האם אנחנו נשארים עם האחוזים הגבוהים המסורתיים שהם מדביעים עבור מועמד דמוקרטי, ולכן גם השיחה הזאת של מי בעצם יהיה מועמד דמוקרטי היא מאוד רלוונטית, או האם אנחנו באמת נראה מה שהוא מגדיר ג'קסודס ויציאה של יהודים להצביע לכיוונים של המפלגה הרפובליקנית. טראמפ מאוד מאוד לא פופולרי בקהילה היהודית, ואם זה לא היה סנדרס, אני הייתי מצפה בין 70 ל-80, יתמכו במועמד הדמוקרטי. עם סנדרס יש חשש על ידי כמה, על התמיכה שלו בישראל, אז אולי קצת פחות. לשני הצדדים אפשר לזהות אנטישמיות בצד השני. יש אנטישמיות של השמאל, יש גם אנטישמיות של הימין. אלו שלא רוצים להצביע לטראמפ, הם יזהו את השמים שתומכים בטראמפ בגלוי. ויש כמובן אנטישמיות בשמאל שתומכי טראמפ יכולים לזהות. בסך הכל, הקול היהודי רק רלוונטי בכמה מדינות חשובות, מדינות מדדנדות, ה-swing states, פלורידה, פנסילבניה ואולי מישיגן, איפה שיש מספיק יהודים, מצביעים יהודים, שיכולים להשפיע על התוצאה. אז יש המון המון תשומת לב לתופעה הזאת, אבל ההשפעה יחסית קטנה על התוצאה הכללית של הבחירות. אוקיי, אנחנו, נגמר לנו הזמן ויש המון נושאים שלא הספקנו לדבר עליהם, אבל בכל זאת ככה שאלה קצרה מסכמת, אם היינו צריכים להעריך או במקרה של בחירות, לעשות ניחוש מושכל, איך יראה הפריימריז הדמוקרטיים, אז עוד
חודשיים, מה תהיה תמונת המתמודדים לדעתכם? וואו, אני לא הייתי מאמרת. אבל אני כן רוצה לסיים עם נתון אופטימי, שאני חושבת שחשוב שיעבור למאזינים שלנו, משהו שמצאתי, ששאלו מצביעים, האם היית מצביע למועמד יהודי לנשיאות? אז ב-1958, כמה השיבו בחיוב לדבר הזה? 63%. והיום ב-2020, כמה? 63%. לא, 93%. אה, וואו, כן? יפה לנו. אז אני חושבת שזה אחלה נתון לסיים איתו. אז אולי טעיתי שלא התמודדתי. אתה עוד יכול. אני לא רוצה לחזות על התוצאות. כרגע סנדרס במעמד מאוד חזק. יש לו, אני חושב, הסיכוי הכי טוב להיות המועמד הדמוקרטי, אבל לפני סופר טוסדי ואפילו עוד שבועיים אחרי זה, כשיש עוד קבוצה גדולה של פריימריז, יש אפשרויות לביידן או לבלומברג אולי לחזור ולאתגר אותו. אז תבדוק איתנו בעוד עוד חודש. אוקיי, מעולה. טוב, אז תודה רבה על השיחה, תודה רבה דן, תודה מיכל. תודה רבה לכם שהקשבתם לנו, ואנחנו נמשיך את השיחה הזו ככל שתתקדם שנת הבחירות. תודה רבה ולהתראות. תודה.